צחוק באמא. תראו, ככה זה שאיציק מחפש את הנעל שלו בתוך הבוץ. אני חייב נעל! אוי, כואבת לי הבטן. מה זה הנעל? אבי, תתכונן לצלם את הנעל. היא יוצאת? אחי, אתה כבר איזה רבע שעה חופר להוציא את רגל, היה. יואו, אבי. מה, עד כדי כך קריטי? יואו. בוא'נה, קברת את הנעל עוד הפעם. כן, היא גבורה. תביא לי כמה סתיקים פה. רגע, אתה מסתיר לי את השדה צילום. כן, כן, בדיוק. הנה, אני רואה אותה. הנה, זה כאילו, אתה עומד ללדת. הנה הנעל שלי. הנה, נעל תצלם. לא נראה כמו נעל, זה נראה כמו בוץ בצורת נעל. איך אני אלבש אותה עכשיו? הנה, על אותה. טוב, אני צריך להוריד אותה. את מי? איציק, ספר